Shalom, ani Beth. Para ahat basade. Para ahat basade. Par ehad basade. Par ehad basade. Kad ehad. Kad ehad. Shlosha chadim gdolim. Shlosha chadim gdolim. Shtein arot. Shtein arot. Shtein arot. Ushne chadim. Shtein arot. Ushne chadim. Arba narot. Arba narot. Shlosha susim. Shlosha susim. Shlosha susim bamidbar. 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 Shne gmalim. Shne gmalim. Ata gamal. Gam ata gamal. Shte chosot. Shte chosot. Yad. Yad. Yad ahat. Yad ahat. Regel ahat. Regel ahat. Ayn ahat. Ayn ahat. Ozen ahat. Ozen ahat. Har. Har. Rosh ha-har. Rosh ha-har. Har ehad. Har ehad. Shlosha gmalim v'ish ehad bamidbar. Shlosha gmalim v'ish ehad bamidbar. Ish v'isha. Ish v'isha. Shne anashim basade. Shne anashim basade. Arba'a anashim. Arba'a anashim. Ish zachar. Arba'a. Arba'a anashim. Arba nashim. Arba nashim. Isha nekeva. Arba. Ish zachar. Arba. Isha nekeva. Arba. Arba anashim. Arba nashim. Hamesh nashim v'hamisha chadim. Hamesh nashim v'hamisha chadim. Anochi. Bet. Av echad. Em achat. Achot achat. Hamisha achim. Hamisha achim. Isha achat babayit. Isha achat babayit. Ha'isha babayit. Ha'isha babayit. Rosh ha'isha. Rosh ha'isha. Yad ha'isha. Yad ha'isha. Ani be'eretz Yisrael.
אני בארץ ישראל. אני במדבר. אני במדבר. בית במדבר. בית במדבר. אני תחת עץ במדבר. אני תחת עץ במדבר. שלוש נערות לפני האוהל. שלוש נערות קטנות לפני האוהל. ארבעה אוהלים. ארבעה אוהלים. אלה אוהלי האיש הזה. אלה אוהלי האיש הזה. ואלה שני גמלי האיש. שני גמלי האיש. ארבעה אוהלים. שני גמלים. שני פרים. שני פרים. שלושה חמורים. שלושה חמורים. ארבעה נערים בשדה. ארבעה נערים קטנים בשדה. חמש נשים במדבר. חמש נשים במדבר. חמישה חמורים. חמישה חמורים. היא אישה. מי הם? מי הם? שני בני האישה. היא אישה, והם שני בני האישה. שלושה חדים. שלושה חדים. אישה ושלושה בנים. אישה ושלושה בנים. שני אנשים. שני אנשים. שלושה עצים קטנים. שלושה עצים קטנים. שלושה נערים בשדה. שלושה נערים בשדה. ארבעה כבשים בשדה. ארבעה כבשים בשדה. שלוש כוסות. שלוש כוסות. אישה אחת בדרך. אישה אחת בדרך. שתי נשים בדרך. שתי נשים בדרך. שני אנשים בדרך. שני אנשים בדרך. שני בתים קטנים והרים גדולים. שני בתים קטנים והרים גדולים. אישה אחת. אישה אחת. מה שם האישה? מה שם האישה? תמר שמי. תמר שמי. שני אוהלים בשדה והרים אחרי האוהלים. שני אוהלים בשדה והרים אחרי האוהלים. חמש כוסות. חמש כוסות. ארבעה גמלים קטנים במדבר.
ארבעה גמלים קטנים במדבר. אתם גמלים. את גמל קטנה. שתי נערות. שתי נערות. חמור אחד במדבר. חמור אחד במדבר. שני אנשים על ראש ההר. שני אנשים על ראש ההר. ארבעה עצים קטנים במדבר. ארבעה עצים קטנים במדבר. שלוש נערות ושלושה חדים במדבר. שלוש נערות ושלושה חדים במדבר. חמישה אנשים. חמישה אנשים. ארבעה אנשים לפני הבית. ארבעה אנשים לפני הבית. נער אחד במדבר. נער אחד במדבר. הוא איש. והם שני בני האיש. בני האיש. שני בני האיש. הוא איש. והם שני בני האיש. שני בני האיש. שם האיש אברהם. שם האיש אברהם. שם הנער הזה דוד. שמו דוד. ושם הנער הזה אדם. שמו אדם. אברהם, דוד, אדם. הוא איש, והיא אשת האיש, והנה בנות האיש. הנה שתי בנות האיש. בנות האיש. שתי בנות האיש. היא אישה. והנה שתי בנות האישה. היא אישה והנה שתי בנות האישה. שתי בנות האישה. היא אישה. והם שני בני האישה. שני בני האישה. הוא איש. והיא אשת האיש. והיא בת האיש. כל האנשים לפני הבית. כל האנשים לפני הבית. שלום!